כזאת, עכשיו זו משפחה אסרטיבית כזאת, נגיד הייתי הולכת עם אמא שלי לאיזה חנות, היינו מגיעים לחנות, יש שלט סגור, אמא שלי דופקת בדלת, אומרים לה, גברת סגור, היא אומרת, בסדר, סגור, תפתח. מה, היא לא יודעת, זה מזרח תיכון, הכל פתוח למשא ומתן, היינו הולכים לבריכה, עד גיל 12 הייתי צריכה לשקר שאני בת 4 כדי לא לשלם כרטיס, וכל הילדות שלי אני גודלתי בצרחות. היו מושיבים אותי על הברכיים, סבא שחאדה וסבתא סועד, מקפיצים אותי חזק, שרים לי, תיזק דחלק דחלק תיזק, תיזק דחלק דחלק תיזק. עכשיו, הם לא רצו לשחק איתי, זה ככה הם ניסו להרדים אותי. אני הייתי מנסה להירדם מהבתים של השכנים, הייתי שומעת נומי, ורק אני קטנה כזאת קופצת, תיזק דחלק דחלק תיזק, תיזק